חושש מאוד שזה לא מעשי שאני צריך לעשות את זה. אני חושש מאוד שגם את הצד השני. האיראנים בחרו באסטרטגיה שהיא ידועה ברבים מזמן, אבל משום מה היא לא זכתה לטיפול שיטתי בהערכת מצב. האם ניתן לפתוח את מצרי הורמוז? להערכתי, אני אומר בכאב לב, בשביל לעשות את זה צריך להוריד שם 2 דיוויזיות אמריקאיות, להתארגן להיות שם חודשים. ככה נראתה תחילת המלחמה בווייטנאם, ככה נראתה תחילת המלחמה בעיראק, ככה נקרא באפגניסטן. זה בהתחלה מצליח, אגב, כל המלחמות, גם הפרק החדש הזה שלנו, צריך לדעת, מלחמה יזומה, מתחילה בהישג מזהיר, העמקת נזקים מרשימה, אחר כך שלב הדשדוש, לפי דעתי נכנסנו אליו, ואם לא יודעים לצאת ממנו ולחתוך בזמן, הוא נגמר במשא ומתן בתנאים נחותים ממה שהיו לפני תחילת כל העניינים, או בתבוסה. אז מה היית עושה עכשיו? ואמריקה לא ניצחה אף מלחמה, היא ניצחה כל קרב כמעט, לא ניצחה אף מלחמה ב-60 שנה האחרונות. צריך את כל הדבר הזה לחשוב, ואני מקווה מאוד שאני טועה, אני חושש מאוד שאנחנו בתחילת הדשדוש. בוא נדבר על...